שלום לכולם. בשיעור הזה אני רוצה להראות מתוך דברי הגמרא שקודם כל הדרדאים סותרים דברי גמרא מפורשים. זאת אומרת שזה לא רק שהם סותרים את חוכמת הקבלה, למעשה הם סותרים גם כן את הגמרות, ולמעשה אפשר לומר שגם תורה שבעל פה אין להם. בואו ניקח לדוגמה את הגמרא במסכת ברכות, כן, פרק מ-מתי, פרק ראשון, דף זין, עמוד א', תניא, אמר רבי ישמעאל בן אלישע, רבי ישמעאל כהן גדול, כן, משמש בבית המקדש, תניא, אמר רבי ישמעאל בן אלישע, פעם אחת נכנסתי להקטיר קטורת, לפני ולפנים, וראיתי הקטריקל, רוקה השם צבקות, הוא יושב על כיסא רם ונישא, ואמר לי ישמעאל בני ברכני, אמרתי לו, יהי רצון מלפניך שיכבשו רחמך את כעסיך ויגולו רחמך על מידותיך ותתנהג עם בניך במידת הרחמים ותיכנס להם לפנים משורת הדין ונהנה לי בראשו. וכמה שמעלן שלא תהיה ברכת אדיוט קלה בעיניך. מה אנחנו רואים? אנחנו רואים פה שרבי ישמעאל כהן גדול, דברי גמרא מפורשים, מתחטא באפר פרה אדומה, עולה לעולם הבריאה, עומד, נכנס לפני ולפנים, בית קודשי הקודשים כמובן, כן, אבל מגיע לעולם הבריאה, בית המקדש שנמצא בעולם הבריאה, ועומד, וראיתי הקטריקל, השם צבקות, שהוא יושב על כיסרם וניסה, זה עולם הכיסא, עולם הבריאה, ואמר לי, בני ברכני, והקדוש ברוך הוא מבקש ממנו שיברך אותו. והוא אומר לו, מה, תברך, יש כל מיני ברכות לברך, אבל מה, צריך לברך בכלל את הקדוש ברוך הוא? הרי לכאורה, חן שאולוב אומר שאי אפשר להוסיף לשום, לקדוש ברוך הוא שום דבר, ולא לגרוע שום דבר, ובאמת, לעצמותו אין ספק שאי אפשר. אבל הרי אנחנו כבר הדגשנו אלף פעמים שהרי לא מדובר בעצמותו, אלא מדובר בהנהגה. אז כן, אז מדובר בהנהגה, ובהנהגה אפשר להוריד שפע יותר גדול לעולמות, ואפשר לברך שיכבשו רחמיו את כעסיו, ויגולו רחמיו על מידותיו, כי הוא מברך שירדו שפע למידת הרחמים. מעצים את מידת הרחמים, ותתנהג עם בניך במידת הרחמים, ותיכנס להם לפנים משורת הדין, כן, ולא לפי מידת הדין, ונהנה לי בראשו, וכמה שמעלן שלא תהיה ברכת אדיוט קלה בעיניך. גמרא, אם כן אנחנו רואים, רבי ישמעאל כהן גדול מתפעל על מידותיו של הקדוש ברוך הוא, רואים שהוא מבקש שהקדוש ברוך הוא ירד מכיסא הדין, וישב על כיסא רחמים, ויתנהג עם בניו כך. זה גמרא מפורשת. אז לא ניתן לומר איך רבי ישמעאל עולה לעולם הבריאה. אין הרי חוכמת הקבלה, אין הרי מיסטיקה ביהדות, לפי חן שאולו וחבורת הדרדאים. כפי שאמרתי, הם סותרים את דברי הגמרות, את הגמרות. לא מדבר על חוכמת הקבלה או הזוהר, שהם טוענים כנראה ספר היצירה, או ספר היכולות, או ספר הבהיר, או כל ספר היכולות נכתב על ידי רבי ישמעאל כהן גדול, אבל הוא נכנס לפני ולפנים להיכל הפנימי. אבל יותר מזה, אחת מההרצאות הזכיר חן שאולוב, שכמובן שהמלאכים, בני האלוהים, המלאכים, ראו את בנות האדם כי יפות הנה ויקחו להם נשים מכל אשר בחר, וזה לא יכול להיות, כי הרי לפי חוכמת הפילוסופיה, הרי המלאכים הם נבדלים. מכיוון שהם נבדלים, הם לא יכולים ללבוש גוף כשהם יורדים לעולם הזה. כן, אז כל הנמשכים אחר חוכמת הפילוסופיה של אריסטו, כך סברו. כן, שמלאכים הם נבדלים, מעולם הנבדלים, הם ממימד אחר, ולכן הם לא יכולים להתגלם וללבוש חומר. וכל הסיפור הזה הוא בוודאי לא כפשוטו. כך, ולכן ודאי הם לא יכולים לחטוא ולא יכולים לקחת בנות האדם כי יפות הנה וכו'. אבל למעשה פרקי דרבי אליעזר, כן, קו ב', כתוב, וירא השם כי רבה ראת האדם בארץ, רבי אומר, רבי יהודה הנשיא, ראו המלאכים שנפלו ממקום קדושתן מן השמיים את בנות קין מהלכות גלויות בשר, בשר ערווה, ומכחלות עיניהם כזונות, וטעו אחריהן. ויקחו מהם נשים, שנאמר, ויראו בני האלוהים את בנות האדם, כי יפות הנה, ויקחו להם נשים מכל אשר בחרו. זאת אומרת,
דבר ראשון, אפשר לומר שהדרדאים או, או, או חן שאולוב, שכרגע מייצג בהרצאות שלו את הדעה הדרדאית של, של, של יחיאל כפח, סותר את רבי יהודה הנשיא. גם סותר את רבי יהושע בן קורחה, שאומר בדיוק באותו מקום, בפרקי דרבי אלעזר כ"ב, רבי יהושע בן קורחה אומר, המלאכים אש לוהטים, שנאמר בתהילים כ"ד, פרק כ"ד פסוק ד', משרתיו אש לוהט, והאש באה בבעילה בבשר ודם, ואינה שורפת את הגוף, אלא בשעה שנפלו נפלו מן השמיים ממקום קדושתן, כוחן וקומתן כבני אדם, ולבושן גוש עפר, שנאמר באיוב, פרק ז' פסוקי, לבש בשרי רימה וגוש עפר. אם כן המלאכים שירדו לבשו, לבוש גוש עפר, הכוונה היא גוש, הכוונה היא גוף גשמי, והם התגלמו. אז הסתירה היא גם לרבי יהושע בן קורחה כמובן, וגם לרבי צדוק. רבי צדוק אומר, מהם נולדו הענקים המהלכים בגובה קומה, ומשלחים ידם בכל גזל וחמאס ושפיכות דמים, דכתיב, ושם ראינו את הנפילים. ואומר, הנפילים היו בארץ. זאת אומרת, שאפשר לומר במילים פשוטות, חן שאולוב סותר את רבי יהודה הנשיא, א', את רבי יהושע בן קורחה, ב', את רבי צדוק ג' ואת פרקי דרבי אלעזר כ"ב ב' ד'. יותר מזה, אחת מהבדיחות ששמעתי למעשה, כששולחים את השעיר לעזאזל, אז כאילו נותנים אותו לסית רעה אחרה. ומה האמת בדבר? האם זה באמת, זה מה שקורה? האם זאת הכוונה? אז בואו נראה, מסכת יומה, כן? סמך ג' עמוד ב'. תלמוד לומר, אני השם גזרתיו, ואין לך רשות להרהר בהן. תנא דבי רבי ישמעאל, כהן גדול, עזאזל שמחפר על מעשה עוזה ועזאל. מה היה המעשה שלהם? המעשה שלהם שלקחו נשים. מכל אשר בחרו, כן? ותנו רבנן עזאזל, שהיא עז וקשה. יכול בישוב, יכול שאנחנו נקריב את הקורבן העזאזל הזה, או נשלח אותו בישוב, תלמוד לומר במדבר. ומניין שבצוק, תלמוד לומר גזרה. תניא אידך עזאזל, קשה שבהרים. וכן הוא אומר ביחזקאל, פרק י"ז פסוק י"ג, ואת אלי הארץ לקח. רש"י מסביר, עוזה ועזאל, מלאכי חבלה שירדו לארץ בימי נעמה, אחות תובל קין. ועליהם נאמר, ויראו בני האלוהים את בנות האדם, כלומר, על העריות הוא מכפר. אז מה מכפר קורבן העזאזל? על חטא העריות. כלפי מי? כלפי הסמך מם? מה פתאום? כלפי קודשא בריך הוא, על החטאים שחטאו בני האלוהים, שלקחו להם את בנות האדם. כן, כי יפות הן, אבל כולם כל אנשים מכל אשר בחר, והם ילדו את ילדי הענק. ולמעשה למדנו שקורבן העזאזל מחפר על חטא העריות, שנגרם על ידי מהלכי החבלה הללו בקרב בנות האדם. ולמעשה כל רצונם של אותם מהלכים בסופו של דבר היה לא רק לקטרג על האדם, על בריאת האדם, ואז הקדוש ברוך הוא שלח אותם. ברגע שהם חטאו בעצמם, הם החליטו למרוד בבורא עולם, ולתרפד את מעשה בראשית. מה זאת אומרת? כן, רצונם למרוד ולהרוס מעשה בראשית. כמו שאמר רבי יוחנן במסכת סנהדרין, דף קח עמוד א', כן? מה היה החטאם של דור המבול? הרי מי שהוביל את זה בסופו של דבר, את החטא הזה של דור המבול, זה אותם עזה ועזאל והמלאכים היורדים עם כל חטא העריות שלהם. אמר רבי יוחנן מלמד שהרביעו בהמה על חיה וחיה על בהמה, והכל על אדם, ואדם על הכל. זאת אומרת, הם התעסקו בהנדסה גנטית. הם פשוט מאוד חטאו בכל החטאים האפשריים. והרקע לדבר, הרקע לתקופה, רבי מאיר בעל הנס, רבי מאיר אומר, תלמידו של רבי שיון, של רבי עקיבא, גלוי בשר ערווה היו הולכים דורות של קין. האנשים והאנשים כבהמה, ומטמאים בכל זנות. איש באמו ובביתו, ואשת אחיו גלוי ברחובות בעצר הרע, במחשבות ליבם שנאמר, וירא השם כי רבה ראת האדם בארץ,
זה פרקא דרבי אליעזר, קו ב'. אם כן, למדנו שבעצם קורבן העזאזל הוא קורבן שבא לחפר על החטא שנגרם, חטא העריות שנגרם על ידי המלאכים, בני האלוהים שירדו ולקחו את בנות האדם וחטאו בהם, ולמעשה על ידי זה נולדו כל בני הענק, כל אותם. באחת מההרצאות של חן שאולוב ראיתי שהוא לועג לזוהר, והוא לועג לכל מיני אדמו"רים למיניהם, כן, לשיטתו ולדעתו, כפי שמצטט אותם, כאילו, אתם, הוא קורא לזה אתם כגוש אחד, אתם כאיש אחד, הוא מצא איזשהו אדמו"ר שאמר איזושהי אמירה, אז הוא בא לפסול את ספר הזוהר. אז בא לומר שלעתיד לבוא יפסקו הלכה כמו קורח. האם זה נאמר בזוהר? בוא נראה מה הזוהר כותב על קורח. האם באמת לפי הזוהר עתידה הלכה להיפסק כמו קורח? היעלה על הדעת? אוקיי, ויקח קורח, כותב הזוהר, זוהר במדבר ק' עין ו' עמוד א', ויקח קורח, מה זה ויקח? לקח עצה רעה לעצמו. כל מי שרודף אחר מה שאינו שלו, כן, כי הוא לוי, הוא למעשה רוצה לעצמו כהונה. יש כהנים לוויים ישראל, כן? הכהנים מבחינת נשמה, הלוויים מבחינת רוח, וישראל מבחינת נפש. אז לא ייתכן שיבוא לוי ויבקש לעצמו, שיבוא מבחינת רוח ויבקש לעצמו נשמה. כן? אז כל מה שיש לו בורח ממנו, הוא רוצה כהונה, הוא רוצה להיות כהן גדול. אז ויקח קורח, מה זה ויקח? לקח את שרה לעצמו. כל מי שרודף אחר מה שאינו שלו, זה בורח ממנו, ולא עוד, אלא מה שיש לו נאבד ממנו. גם מעלת הלוויה עבדה ממנו. קורח רדף אחר מה שאינו שלו. את שלו הוא איבד, ואחר לא הרוויח, ואת הדבר האחר שהוא רצה להרוויח הוא לא הרוויח. אומר הזוהר, בואו ראה, אהרון, שהוא כהן, מצד הימין, מצד החסד. ואילו הלוויים הם מצד השמאל, מצד הגבורה. וקורח רצה לעשות חילוף מהימין בשמאל. הוא רוצה שהשמאל ישלוט, שהגבורה תשלוט במקום החסד. ורצה להיות כהן גדול. ומשום זה נענש. ולא עוד אלא שנמצא בו לשון הרע ונענש בהכל. רבי יהודה אומר, השמאל תמיד נכלל בימין. למה? כי הימין צריך לשלוט, כי לצורך המיתוק, מיתוק הדין. קורח רצה להחליף תיקון של למעלה ולמטה, בגלל זה נאבד מלמעלה ומלמטה. זה זוהר, זוהר לא אומר שלעתיד לבוא תיפסק הלכה כמו קורח, כי לעתיד לבוא לא ייתכן שפתאום מידת הגבורה תגבור על מידת החסד ויהיה דין בעולם. לא. לא ייתכן לומר שפתאום מדרגת הרוח תשלוט על מדרגת הנשמה, והכהן הגדול יהיה ממדרגת הרוח, ממדרגת הלוויה, ולא ממדרגת הכהונה, שזה מבחינת נשמה. אז לא ניתן להשליט את הרוח על הנשמה, כן? לא ניתן להשליט את מידת הדין, הגבורה על החסד, שכן אני אמרתי עולם חסד ייבנה, כך כותב דוד המלך, כן? בתהילים פייטט. זה מה שנאמר בזוהר, ולא תיפסק לעולם הלכה כמו קורח, מפני שזה חטא, ועולם לא מתוקן אם קורח שולט או תיפסק הלכה כמותו. אז בוודאי שבכך טעה חן שאולוב כשהוא האשים את הזוהר, אתם אומרים שתיפסק הלכה כמו קורח לעתיד לבוא. האתם הזה, כשמישהו אומר משהו ואז הוא פשוט דואג להכפיש את קודשי ישראל ככלל ולשים אותם בסלסלה אחת כדי להיות צודק תמיד, מידת הניצחון הזאת שלו, שהיא מידת שקר, איננה יכולה להיות תואמת לא את הכתבים, לא את הגמרות, לא את הזוהר. לכן, כפי שראינו, לא עתידה להיפסק הלכה כמו קורח על פי הזוהר, זה לא ייתכן, דבר שלא ייתכן. עוד משהו. הדרדאים נתפסים לדברי רבי יעקב עמדין. דברי רבי יעקב עמדין נכתבו, הייתה לו איזושהי ביקורת על ספר הזוהר.
צריך לדעת שרבי יעקב עמדין, עם כל הביקורת שלו, דיבר באופן ספציפי, ועל דברים מאוד מסוימים בזוהר, כשהוא בא ואומר, אוקיי, הקטע הזה בויקרא יהוד, ובספר דרב אמנון הסבא, פריש יתיר, זה לקחו חכמים לשיטתו מהמאה ה-13, שראו בספר של רב אמנון הסבא, זאת אומרת שהיה ספר כזה, של רב אמנון הסבא, עוד ספר קבלה, ולקחו את זה משם והכניסו את זה לספר הזוהר. הוא לא בא ואומר שזה לא אמת. הוא גם לא בא ואומר שזה שקר. הוא בא ואומר, אל תגיד לי שזה רבי שמעון בר יוחאי כתב שבספר דרב אמנון הסבא פריש יתיר. או כשהוא בא ואומר, יש לו כמה טענות, אנחנו נדבר על הטענות של רבי יעקב עמדין. אז הדרדאי נתפסים על דברי רבי יעקב עמדין על מנת להראות שהזוהר אינו עבודה זרה לפי מסקנתם. אבל זה לא מה שרבי יעקב עמדין טוען. הוא לא טוען שספר הזוהר הוא עבודה זרה. הוא גם מנסה אפילו לסנגר ולנסות להוסיף איזה מילה או שתיים כדי לתקן את הביקורת שיש לו כלפי דבר מאוד מאוד מסוים כפי שנראה. אז אם, מה פתאום? למה ללמד זכות על הזוהר? אם הוא עבודה זרה בכלל, אז פשוט לזרוק את הכל ולפח. לא, לא, לא. הוא לא מתכוון לזה. הוא גם אומר מפורט. כשאני אומר זיוף, הכוונה היא התוכן אמת, רק מה, הוא לא נאמר על ידי רשב"י, הוא לא נאמר על ידי תלמידיו יותר מאוחר, הוא נאמר בתקופה אחרת, אבל עדיין התוכן אמת ועדיין ספר הזוהר קדוש מבחינתו. אז טענת הזיוף שטוען רבי יעקב עמדין, כוונתי לקטע מסוים זה, לא נאמר על ידי רשב"י, אלא על ידי תלמידה בשנים המאוחרות יותר. הוא אינו דוחה את תוכן דבריהם, אלא טוען שדבריהם רק שלא רשב"י אמרם, אלא תלמידיו אחר כך. כך מפרש רבי יעקב עמדין את דבריו על טענת הזיוף. כאילו, מה אני אומר זיוף? אני אומר, אוקיי, זה תלמידיו. ולא כפי שמפרשים אותו אחרים שלא לפי דברי עצמו. אז אי אפשר שיבואו דרדאים ויקחו את דבר רבי יעקב עמדין ויהפכו את ספר הזוהר לעבודה זרה. כי לא לזאת הכוונה, לא זאת דרכו. רבי יעקב עמדין בספרו מטפחת ספרים שואל שאלה, כיצד ייתכן שרשב"י דיבר עם אמוראים שחיו שנים רבות אחרי תקופתו? אוקיי, יש פה שאלה לגיטימית. עכשיו הוא שואל שאלה וצריך לענות על השאלה הזאת. התשובה היא שבכלל זאת לא שאלה. למה? כי אנחנו רואים במהלך כל הדורות שאליהו הנביא מתגלה לתלמידי חכמים למיניהם, שאחיה השילוני התגלה על הבעל שם טוב, שאליהו הנביא מתגלה לארי הקדוש, שאברהם אבינו, משה רבנו, המלאך מתת, המלאך גבריאל, המלאך מיכאל ועוד ועוד מתגלים לרמח"ל בספר התיקונים שלו. אנחנו רואים שלבעל שם טוב התגלה מורו ורבו של אליהו הנביא, אחיה השילוני. למרות שהם לא חיים באותה תקופה, ההתגלות עצמה והשיח עצמו והתוכן שמועבר בו, כן, רבי שמעון בר יוחאי יכול להתגלות למורה שהיה לפי עניינו עוסק בסודות התורה, אפילו לגאונים. וכן הגאון מבינה שלמד חברותא עם אליהו הנביא, כפי שמופיע בספריהם ולפי עדותם של הרמח"ל בספרי התיקונים ברמח"ל. והוא כותב מה שאומר לו אברהם אבינו, מה, וכי הרמח"ל חי בתקופתו של אברהם אבינו, אבל הוא כותב, אברהם אבינו התגלה אליי ואמר לי, כך וכך וכך וכך. משה רבנו התגלה אליי, הרי הממנה, ואמר לי, כך וכך וכך, והוא כותב את זה בספר התיקונים. אם כן, השאלה הזאת היא שאלה מאוד מאוד מאוד, למי שבאמת מסתכל על הדברים רק בצורת טבע, רק בדרך גשמית, לא מסתכל על הממד הרוחני. בספר הזוהר הוא כולו ספר מסתורין, הוא כולו ספר קבלה, ובוודאי שרבי שמעון בר יוחאי במערה, עצם רבי שמעון בר יוחאי במערה, הטענה של ספר הזוהר, זה שהתגלו שם מלאכי השרת, והתגלו שם נשמות גדולות ומדורות, מדורי דורות כמו ראיה מהם, נא משה רבן וכולי. אז כך שאין פה שאלה בכלל, היא לא מתחילה. כבר מצאנו שגם נפטרים צדיקים כמו רבי יהודה הנשיא, היה מגיע לביתו, בגופו, לאחר פטירתו לקידוש בלילי שבת. גם זו תופעה שצריך לציין אותה, יש גם תופעה כזאת.
שנשמות צדיקים, יותר מזה, יש גם נשמות של צדיקים שהם זוכים לעליות נשמה, והם עולים לעולמות עליונים. כן, ונשמות מתגלות אליהם, כן, מתגלויות של צדיקים לפי עניינם, ומגלים להם רזי תורה. כך שבהחלט אמוראים זכו לדבר עם רשב"י, ורשב"י זכה, רשב"י דיבר עם אמוראים, למרות שזאת לא אותה תקופה, אלא פשוט מאוד על ידי או התגלות, או אפילו ייתכן שאפילו כמו רבי יהודה הנשיא שהוא הופיע לפניהם, ואף אם נשמות עתיקות יותר כמו משה רבנו ואברהם אבינו. למעשה, מכאן אני רוצה אפילו לומר שזה בדיוק איפכא מסתברא, ההפך. באים וטוענים שרבי משה דליון כתב את ספר הזוהר. מי שבא לטעון שרבי משה דליון כתב את ספר הזוהר, היה צריך לחשוב פעמיים. הרי כשבאים לכתוב משהו ולהתעלות באילן גבוה, כמו רבי שמעון בר יוחאי, הוא רוצה שדבריו יאמנו, כביכול, זאת הטענה, אז הוא תלה את עצמו, את דבריו ברבי שמעון בר יוחאי, הרי לא היה לו לכתוב שיח בין רשב"י לאמוראים כדי לעורר עליו ספקות ולעורר עליו מחלוקת ולעורר עליו, הרי היא גופה, אם הדבר לא היה אמת או הדבר היה נכתב על ידי רבי משה דליון, הוא היה כותב דברים אחרים, הוא לא היה כותב דברים מהסוג הזה שעוררו עליו מחלוקת או ספקות או תמיהות מהסוג הזה. אלא מה, מדובר כאן בדברי אמת שהם נכתבו כהווייתם. כן, ולכן הם מקורם באמת ברבי אבא שכתב, מזכירו של רבי שמעון בר יוחאי שכתב את ספר הזוהר. כמו שספר הזוהר לא נקרא ספר הזוהר, אז הוא רק נקרא ספר הזוהר במאה ה-13. אבל על כל פנים, הכתבים נכתבו על ידי רבי אבא. וכך בעצם ענינו על השאלה של רבי יעקב עמדין, על שאלת האבסורד כביכול, איך ייתכן שבכלל רבי שמעון בר יוחאי דיבר עם המוראים. לא שאלה, איך הרמח"ל דיבר עם אברהם אבינו, איך הרמח"ל דיבר עם משה רבנו, איך בכלל יש טענה שהגאון מווילנה דיבר עם אליהו הנביא ולמד איתו חברותא או אריז"ל. כן, לא כולם רמאים, לא כולם שקרנים, אנחנו מדברים על עם הקודש, על עם ישראל, עם הקודש, ועל צדיקי מאורי הדורות שהתגלו אליהם וזכו, מה שלא זכו הדרדאים. לפיכך, מכיוון שהספר הזוהר אין שום ניסיון להסתיר את זהותו של מחבר, המחבר האלמוני, כביכול, לכן יכול המחבר האמיתי לכתוב את הדבר, דבר שאפילו לא בקלות יתקבל ללב האנשים שהם פחות רוחניים כמו דרדאים, שאינם מבינים עניין, והוא כותב את זה ללא חשש, שיח בין האמוראים לרשב"י. למעשה, שאלה נוספת של רבי יעקב עמדין, ושאלה, פה היא השאלה המרכזית של רבי יעקב עמדין. ואנחנו נענה על השאלה המרכזית שלו, שהוא שואל על ספר הזוהר. הוא כותב, כיצד ניתן לומר, כן, מן פני הוויה, דא רשב"י. מי הם פניו של הוויה? זה רבי שמעון בר יוחאי. אומר, לכאורה פה הדבר נשמע כמו עבודה זרה ממש, כאילו שפניו של הוויה זה רבי שמעון בר יוחאי. כך כותב רבי יעקב עמדין. מנסה רבי יעקב עמדין לומר שאולי טעה מדפיס, הוא השמיט את המילה את פני הוויה, כן? מן את פני הוויה זה רשב"י, שרשב"י כביכול היה לפני פני הוויה. אבל, ואז הוא מנסה לומר, אולי נעשה כאן תיקון, נרשום את המילה את. אבל זה שהוא מנסה בכלל לתקן, מה פתאום? מה פתאום לתקן? הרי סוף סוף אתה פוסל את ספר הזוהר, ספר הזוהר הוא פסול. לא, זה לא מה שאומר רבי יעקב עמדין. הוא אומר, נכון, יש גרעין יסודי שנכתב על ידי רבי שמעון בר יוחאי ותלמידיו כבר אז, כן, באידרא, אידרא רבא, אידרא זוטא וכולי, עם תלמידיו. וזה הגרעין, ויש, במהלך הדורות התווספו עוד דברי מקובלים אחרים במהלך הדורות, בתקופת הגאונים, תקופות אחרות יותר, או תלמידיו של רבי שמעון בר יוחאי מאוחר יותר, אבל התורות הללו מבית מדרשו של רבי שמעון בר יוחאי. כך גם סבור החתם סופר. אז הוא לא בא לומר שזה עבודה זרה, הוא גם לא בא לו להסכים עם התוכן, הוא מסכים עם התכנים, והוא מנסה אפילו לתקן, אולי נאמר את המילה את
כן, מן את פני הוויה, דה רשבי. כלומר שרשבי מקדם את פניו של הוויה, ולא שהוא בעצמו פני הוויה. אז אמרתי, כפי שאני, שאמרתי, ניסחתי את זה בכתב, אני אקריא מה שכתבתי, עצם הניסיון של רבי יעקב עמדין ללמד זכות על הזוהר ולומר שטעם העתיק, שהעתיק, הרי איך הם העתיקו, לא היה דפוס, אז העתיקו את זה, פשוט כדי להפיץ את ספר הזוהר, כמו שבאמת מי שהפיץ את זה במאה ה-13 זה רבי משה דלאון, כשהתגלה ספר הזוהר, אז הוא הופץ על ידי העתקות, כן? כי זה היה הדפוס. אז המדפיס טעה כשהוא כתב, הוא לא כתב את המילה את פני הוויה. וזה מלמד אותנו שגישתו של רבי יעקב עמדין איננה שספר הזוהר היא עבודה זרה, היא לא כמו הרב יחיא, לא כמו, סליחה שאמרתי רב, לא כמו יחיא כפח, אלא זו טעות שיצאה מידי קולמוסו של המעתיק, כי זו הייתה דרכם. לפני הדפוס להעתיק בכתב, מכתב לכתב על גבי קלפים, וכנראה טעות נפלה שם. זה מה שרצה יעקב עמדין, ומסקנתו היא לפי דבריו, שגם עם הפירוש הזה לא כל כך נוח לו, אבל הוא אינו דוחה את זה בשתי ידיים. כך כותב רבי יעקב עמדין. כל פנים הרב קניבסקי נשאל האם אולי כדאי להשמיט, הוא ממליץ, אולי כדאי, רבי יעקב עמדין אומר, אולי אם ישמעו לי בני דורי הזקנים, אז אולי כדאי להשמיט את זה מספר הזוהר, כדי שלא יתבלבלו הבורים, או אנשים שלא מבינים ויחשבו לטעות שרשבי הוא פני הוויה. אז זה ההצעה שלו. הרב חיים קניבסקי נשאל על דבריו של יעקב עמדין, האם כדאי באמת להשמיט את זה, את הדברים מספר הזוהר. כפי שהוא יעץ, רק את הפסוק הזה, ופורסמו דבריו ברבים, ואפילו באתר כיכר השבת, את תשובתו של רב קניבסקי, ומה הסביר, מה התשובה שנתן רב קניבסקי לשאלה הזאת? כיצד הגיב הגרח קניבסקי, זכר צדיק וקדוש לברכה? הוא כותב, מפורסמים דברי הזוהר הקדוש, שכתוב, יראה כל זכורך את פני אדון השם. כתוב, יראה, כן. מן פני האדון השם, שואל הזוהר, ועונה, הנה הוא בה, דה רבי שמעון בר יוחאי. כן, זה כתוב בזוהר שמות למתחת א'. דברים אלו ישנם מרבתנו שהבינו אותם כפשוטו, שרשבי כותב על עצמו שהוא הקדוש ברוך הוא, חס וחלילה, ושקבר רשבי חשוב יותר מהכותל המערבי. זה, כך שואלים אותו מה וכי, זה מה שחשב רשבי, שהקבר של רבי שמעון בר יוחאי חשוב יותר מהכותל המערבי, או שהוא בעצמו הקדוש ברוך הוא. אחד השואלים היה רבי יעקב עמדין היעבץ, כן, מתקיפי דקמאי, כן, התקיפים הראשונים שלחם רבות נגד משיחות שקר שפרצה בזמנו. ולכך הסיק היה הבץ וקבע שקטע זה הוא כאין שיתוף, כן, חברותה לקדוש ברוך הוא. ולא ייתכן שרשבי הכריז על עצמו, כן, כאלוה. ולכך הציע היה הבץ להסיר קטע זה מספר הזוהר, כי בוודאי שלטו בו ידיים זרות. כך מובא בספר מטפחת ספרים. חלק מדבריו החריפים של היעבץ, כך הוא כותב, בואו אני קודם כל נעצים את השאלה לפני שנענה את התשובה, ובזה איני נושא פנים למי שיהיה, ואפילו יהיה רשבי האמיתי, אפילו אם היה רבי שמעון בר יוחאי בעצמו כותב את הדברים האלה, חס וחלילה לחשדו בכך, כן, הוא כותב, שקבל עליו לעשותו אלוה, עד הרבה, למעשה היא ראיה שלא יצאו הדברים הללו מפיו של רבי שמעון בר יוחאי, אשר לא ציווה ולא עלתה ליבו מעולם. אפילו אמרה גדול שבנביאים לא צייתנה לי, אני לא מקבל את זה, ולא אקבל שום התנצלות בזה. וחלילה לעלות על הדעת שהם דברי חכמי תורתנו הקדושים הנאמנים להשם, לתת כבודו, כן, התברך לאחר. לא תהה כזאת בישראל, כותב רבי יעקב עמדין, אבל לכלול בעת פני האדון, להראות את פני האדון דר השבי, מאיך זה חברותה כלפי שמיה, אני חושב לחברותה כלפי השמיים, וכן שיתוף חס וחלילה, ועל כל פנים נותן מכשול לחסרי דעת, על כן אם היו זקנים מורי התורה האמיתיים בדור, מסכימים הייתי אומר וגוזר להסירו מן הספר לגמרי, ואוי להם לבריאות. עד כאן דבריו של רבי יעקב עמדין. דבריו של היעבץ לא התקבלו אצל קהל הלומדים,
ורבים מגדולי ישראל מצטטים קטע זה בעלייתם להר מירון, כן? בלג בעומר ובכל ימות השנה. מן פני הוויה, דרשב"י, כן? את דבריו החריפים של היעבץ, תרץ מרן, שר התורה, הגר"ח קניאבסקי, תצוקל לו בערש, למה לא צריך להסיר את הדבר הזה מספר הזוהר? הוא כותב את זה בביאור, בשיח שפתותינו, בתוך סודות התפילה, שיח יעקב, וכתב שאכן תמהו מאוד בביאור הדברים, אולם ביאורו הוא שמדובר על השכינה הקדושה שנמצאת עם הצדיקים, שרי כבר כתבו חז"ל כל המקבל פני רבו כאילו מקבל פני שכינה. וזה, הכל המקבל פני רבו כאילו מקבל פני שכינה, זה מופיע כפי שמופיע בתלמוד הירושלמי. ובכך מובן שלחינם הבין היעבץ שרשב"י כתב על עצמו שהוא אלוה, אולם מדובר על השכינה שנמצאת אצל הצדיקים. אז כן, כן, אז זה, רגע, בוא נראה את זה. ודבריו המלאים של מרן שר התורה, הגר"ח קניאבסקי, זכר צדיק וקדוש לברכה, אמנם, מה הוא כותב את זה? הוא כותב ככה, אמנם הביאור פשוט, דזה קאי השכינה שאימו, דכל המקבל פני רבו כאילו מקבל פני שכינה, כדאית בירושלמי פרק ה' דירובין, הלכה א', אז אנחנו, מפורש הירושלמי כותב, שלמעשה, צריך להבין, שכשבית המקדש היה קיים, אז באמת, הם צריכים לעלות שלוש פעמים בשנה, יראי כל זכורך את פני אדון השם אלוקיך במקום אשר יבחר, בחג המצות, בחג השבועות, בחג הסוכות, צריך לעלות לרגל, לראות את פני השם. מה קורה כשבית המקדש חרב? קבלת פני רבו כקבלת פני השכינה. כך כתוב בירושלמי פרק ה' דירובין הלכה א'. אם כן, לכן מבואר בירושלמי בביקורים, במשנה ג' פרק ג' משנה ג', והשם בהיכל קודשו, מה שכתוב בחבקוק, השם מאחל קודשו, זהו רבי יצחק ברבי אליעזר, ביותו יושב בבית הכנסת בשער העיר קיסרין. איך יכולה הגמרא בירושלמי לכתוב כזה דבר? במסכת ביקורים, פרק ג' משנה ג', והשם מאחל קודשו, זהו רבי יצחק ברבי אליעזר, ביותו יושב בבית הכנסת בשער העיר קיסרין. אז מי שלומד דברים כפשוטם, אפילו בדברי גמרא, ואפילו בדברי ירושלמי, מגיע לאבסורדים. אבל למעשה לא מדובר על זה. הרי ברור לכולם שמדובר כאן על משהו אחר לגמרי. מדובר על השכינה שנמצאת עם הצדיקים. כל פנים, ברצוני לענות את תשובה לשאלת רבי יעקב עמדין, ולומר שבתורה אנו מקווים להיראות לפני השם, אנחנו מצווים להיראות לפני השם שלוש פעמים בשנה, בחג המצות, בחג השבועות, בחג הסוכות, ובזמן שאין בית המקדש קיים, קבלת פני רבו ברגל מחליפה את העלייה למקדש מפני שהשכינה עם הצדיקים. ובנוסף, מן פני הוויה דרשב"י, הכוונה שרשב"י, אין הכוונה שרשב"י הוא פני הוויה, אלא בזכותו מאירה ההנהגה האלוקית לעם ישראל במאור פניו של הקדוש ברוך הוא, ולא באחור ולא במידת הדין. זכותו של רשב"י גרמה להנהגה האלוקית להאיר את אור החסד והרחמים לדורו, כן, ולגאולת עם ישראל כולו באחרית הימים. לכך אנחנו אומרים, בהי ספרה יפקון מן גלותה ברחמים. כן, וזה הספר, ספר הזוהר, יצאו עם ישראל באחרית הימים לגאולה ברחמים ולא במידת הדין. כן, על כך אומרת הגמרא בירושלמי במסכת ברכות, דף ס"ה עמוד א', רשב"י לקח על עצמו את כל עוונותיהם של כל העולם, כן, מהדור שלו ועד סוף העולם, וכן, ופותרן מן הדין. זה גמרא במסכת בירושלמי, במסכת ברכות, דף ס"ה עמוד א'. רשב"י לקח על עצמו את כל עוונותיהם של כל העולם, כן, מהדור שלו ועד סוף העולם, ופותרן מן הדין. גם יש לנו את אבות דרבי נתן, פרק ט"ז, שכותב, רשב"י מלמד זכות על עם ישראל ופותרן מן הגיהינום. ועוד כותב רשב"י, צם 40 יום ו-40 לילה ברציפות ועמד בתפילה על עם ישראל, כתוב באוצר המדרשים, דף 551. זכותו של רבי שמעון הגנה על דורו,
ובעמיו לא נראתה הקשת, כך כתוב בגמרא במסכת כתובות, דף עין זין עמוד ב', וכן אמר, יכול אני לפתור את כל העולם כולו מן הדין, מהיום שנבראתי ועד עתה. כך אומר רבי שמעון בר יוחאי, ואילולי אלעזר בני אמי, אם מוסיפים את רבי אלעזר איתי, מיום שנברא העולם עד עכשיו, ואילולי יותם בן עוזיהו אימנו, אם מוסיפים את רבי יותם בן עוזיהו איתנו, איתי ועם בני, מיום שנברא העולם עד סוף העולם, עד סופו, מסכת סוכה, דף מ"ה, כן, אז למעשה אנחנו רואים שרבי שמעון בר יוחאי, רבי עקיבא אומר גם כן לרבי שמעון בר יוחאי, הוא כותב את זה בירושלמי, בסנהדרין, כן, בפרק א' משנה ב', למעשה בהמשך, בהמשך הגמרא, דייך שאני ובוראך מכירים בכוחך. כך אומר רבי עקיבא מורו ורבו של רבי שמעון בר יוחאי לרבי שמעון בר יוחאי. זאת אומרת שבאמת הכוונה, כן, מה פני הוויה? מי האיר את פני הוויה בהנהגה האלוקית, להאיר באור החסד בעולם, עולם חסד יבנה, זה רשב"י. כן, כי לא תשכח מפי זרעו, ראשי תיבות יוחאי, כן, למה מסיבה אחת? כי בזכות רבי שמעון בר יוחאי, שזכותו עומדת לדורות, למעשה גלים עם ישראל בחסד ורחמים. לכן, זה הפשט של... גם יותר מזה, ראינו בגמרא מסכת סוכה, דף מ"ה עמוד ב', ראיתי בני עלייה והם מעטים. אם אלף הם, אומר רבי שמעון בר יוחאי, אני ובני מהם. ואם מאה הם, אני ובני מהם. ואם שניים הם, אני ובני הם. זאת אומרת, רבי שמעון בר יוחאי בעצם הגיע לדרגות כל כך גבוהות, כל כך של קדושה עילאה עליונה. ויש את יש לנו את 10 הרוגי מלכות שהם מבחינת הדין, והם למעשה מתקו את הדין לכלל ישראל, ידי מה שנקרא ההי גבורות. אבל יש לנו את ההי חסדים, שזה בעצם רשב"י ו10 תלמידיו, כנגד 10 הרוגי מלכות, זה כנגד זה, ההי גבורות, ההי חסדים. זה רבי שמעון ובני דורו ותלמידיו, בהידרא רבה והידרא זוטה, הביאו את אור החסד והרחמים על כלל ישראל. כלומר, מי גורם שפני הוויה יאירו להם לישראל בהנהגת החסד ורחמים? זה רבי שמעון בר יוחאי. על כך כבר נאמר, כן, באי ספרה יפקו מן גלותה ברחמים. כלומר, בזה הספר, אז ספר הזוהר יצאו מן הגלות ברחמים. לכן כל מי שנלחם בספר הזוהר מביא דין על עם ישראל, ובעיקר הדרדאים, ובעיקר מי שתובע שספר הזוהר הוא עבודה זרה, הוא בעצמו קליפה. כי הוא בעצם מביא, מבטל, מנסה לבטל את מידת החסד ורחמים כלפי כלל ישראל. פעם אחת גזרה המלכות לבטל כמה מצוות חשובות, והחליטו חכמים לשלוח מישהו מביניהם להשתדל בביטול הגזרות, והחליטו כי רבי שמעון בר יוחאי ילך מפני שהוא מלומד בניסים. כך כתוב במסכת מגילה, דף ג' עמוד ב', נמצא שאור פניו של הקדוש ברוך הוא מאיר להם לישראל בזכותו של רשב"י. ובמובן זה של הארת פני ההשגחה לישראל, על כך נאמר מן פני הוויה, דר רשב"י, הכוונה היא שהוא גרם לכך שפני הוויה יאירו לעם ישראל. אם כן, היעבץ טען כלפי קטעים מסוימים, הוא לא כלפי כל ספר הזוהר, בטענת הזיוף כפי שאמרנו, הוא התכוון לומר, התכוון לדברים מאוד מאוד ספציפיים, ובוודאי לא ניתן לקחת אותו, להוציא אותו מהקשרו, ולטעון שספר הזוהר הוא עבודה זרה. רשב"י התגלה להם הוראים, כפי שראינו, לא הייתה בעיה בכך, גם אברהם אבינו התגלה, וגם משה רבנו התגלה, לפיכך, ענינו על השאלה של היעבץ, וגם על השאלה הכביכול קשה מאוד של היעבץ, על מן פני הוויה, שכביכול נשמע כאילו יש פה עבודה זרה, אבל פשוט צריך להבין את העומק של הדברים, לא להסתכל על דברים כפשוטם, והכוונה היא למעשה שהשכינה עם הצדיקים, ובזמן שבית המקדש לא קיים, כן, מקדש חרב, אז למעשה קבלת פני רבו כקבלת פני השכינה. וכפי שאמר רב חיים קניבסקי, אבל יותר מזה, כפי שאמרנו כבר,
גם כן רשב"י הוא זה שהאיר את את פני ההנהגה האלוקית, את אור פניו של הקדוש ברוך הוא כלפי עם ישראל, ממידת הדין אחרי החורבן, כן, נחרב את המקדש, דור שני, כן, המאה השנייה לחורבן, אז למעשה שם מצליח רבי שמעון בר יוחאי למעשה להאיר את פני החסד כלפי כלל ישראל על ידי ספר הזוהר. עוד משהו לגבי מן פני הוויה במדרש ויקרא רבה, כן, א' י' א', כתוב ככה, ויעל מלאך השם מן הגלגל אל הבוכים. אז וכי מלאך, מלאך היה? שואלת הגמרא, כן, שואל המדרש, מדרש רבה, וכי מלאך היה? והלא פנחס היה, ולמה קורא אותו מלאך? אלא אמר רבי סימון, פנחס בשעה שהייתה רוח הקודש שורה עליו, היו פניו בוערות כלפידים. כך גם רבי שמעון בר יוחאי, העירו פניו על אור החסד שהוא העיר בעולם. כן, ורבנן אמרי, אשתו של מנוח, מה הייתה אומרת לו בשופטים? פרק י' ז' פסוק ו', הנה איש האלוקים בא אליי ומראהו כמראה מלאך האלוהים. היא הייתה סבורה בו שהוא נביא והוא אינו אלא מלאך. זאת אומרת, יש כזה מצב, כמו שקראנו אור פניו של משה רבנו, שבאמת באמת, כמו פנחס, שאור פניו היה כלפידים בשעה שרוח קודש הייתה שורה עליו. וכך גם כן רבי שמעון בר יוחאי. למעשה, זה מה שראינו. עוד משהו, ראינו שהיו כמה דרדאים שפסקו שאין הוצאת זרע לבטלה וזה לא אבון, והם סותרים את דברי, סותרים את דברי הזוהר, אבל הם גם סותרים את דברי הגמרא מפורשים. וכפי שאמרתי, למעשה נמצא שבעצם הדרדאים מהסוג הזה בכלל לא רק שהם סותרים את דברי רבי שמעון בר יוחאי או דברי הזוהר או דברי ספר היצירה או ספר היכלות או קבלה שהייתה מדורי דורות, אלא בעצם גם סותרים את דברי הגמרא ולכן גם את התורה שבעל פה. אז בואו נסתכל לרגע, לא רק את הזוהר שמאוד מאוד מחמיר בזה, אלא תלמוד בבלי, גמרא במסכת נידה, דף י"ג עמוד א', אמר רבי יוחנן, כל המוציא שכבת זרע לבטלה חייב מיתה, שנאמר בבראשית ל"ח י', וירא בעיני השם אשר עשה וימת גם אותו. אז אי אפשר לבוא ולטעון, לא, הוא לא רצה להקים זרע לאחיו, בגלל זה יש פה אבון, או כן, הוא לא רצה לפגום את יופייה של תמר, אז לכן הוא לא כמצוות פרי ערבייה, כן? למעשה, ואז לכאורה רק בגלל זה, הקדוש ברוך הוא, אבל אי אפשר להסביר ככה, כמו שאמר רבי יוחנן, כל המוציא שכבת זרע לבטלה חייב מיתה, ומזה הוא לומד את זה מכאן. רבי יצחק ורבי עמי אמרי כאילו שופך דמים, שנאמר בישעיהו נ"ז עמוד ה', הנחמים באלים תחת כל עץ רענן, שוחטי הילדים בנחלים, תחת סעיפי הסלעים, אל תקריא שוחטי, אלא סוחטי, שסוחטים זרע מעצמם. דף נידה, בנידה, דף י"ג עמוד ב', ואמר רבי אלעזר, מה דכתיב ידיכם דמים מלאו, אלו המנאפים ביד. כאן דבר רבי ישמעאל, לא תנאף, לא תהה נואף, בין ביד בין ברגל. נמצא שלמעשה כל מי שבא לסתור רק כביכול דברי רשב"י שמחמיר בהוצאת זרע לבטלה, הנה דברי גמרא מפורשים, רבי יוחנן, כלומר מוציא זרע לבטלה חייב מיתה, רבי יצחק ורבי עמי אומרים כאילו שהוא שופך דמים, מביאים לזה ראיה מפסוקים, וכפי שראינו בגמרא נידה דף י"ג עמוד ב', אמר רבי אלעזר, מה ידכתיב ידיכם דמים מלאו, אלו המנאפים ביד, תנא דבר רבי ישמעאל, לא תנאף, לא תהה נואף, בין ביד, בין ברגל. אנחנו ראינו גם כן בראשית רבה, דף מ"ז עמוד ו', כן, שלמעשה השכינה היא שורה על הצדיקים. איפה רואים את זה? בראשית רבה, דף מ"ז עמוד מ"ז, כן? ו', אמר ריש לקיש, האבות הן הן המרכבה, שנאמר, ויעל אלוהים מעל אברהם. מה זאת אומרת שהשכינה שרתה על אברהם, ויעל אלוהים מעל אברהם,
בראשית למד ה' י"ג, ויעל מעליו אלוהים. זאת אומרת שהשכינה שורה על הצדיקים. והנה השם ניצב עליו. אנחנו רואים שהשכינה שורה או ניצבת עליו, או ויעל אלוקים מעל אברהם, ויעל מעליו אלוהים. מעתה מובן, מה זה דר השבי? השכינה על פניו. הנהגת אור פני השם מאיר לישראל בזכותו במידת החסד והרחמים. כפי שאמרתי, גם כן צריך להבין שרבי עקיבא ועשה הרוגי מלכות הם באו ומתקנים מצד מידת הדין, אלו רשב"י ותלמידיו מצד מידת החסד והרחמים כלפי כלל ישראל. עוד רציתי לומר ש למעשה כשאנחנו קוראים את התחנון בשני וחמישי, אנחנו מצטטים את דניאל, דניאל שמפרק ט' בספר דניאל. מה הוא אומר? הוא אומר, מאוד, מאוד מעניין, הוא אומר, עד מתי עוזך בשבי ותפארתך ביד צר? עד מתי ספירת התפארת שלך, תפארתך ביד צר? המה ירו ואבושו ויחתו מגבורתם, עוררה גבורתך והושיינו למען שמך. הוא מנסה לעורר את מידת הגבורה כלפי אומות העולם, כן? ואל ימעטו לפניך תלאותינו, מהר קדמונו רחמיך. הוא רוצה לעורר את מידת הרחמים כלפי עם ישראל, הוא רוצה שמהר קדמונו רחמיך, כן? בעת צרותינו. ואז הוא ממשיך, אז אנחנו רואים, הוא מעורר כלפי עם ישראל מידת הרחמים, נעשה עוררה גבורתך, מעורר את הגבורה, ולמעשה הוא מבקש שהקדוש ברוך הוא יוציא את התפארת, תפארתו מהשבי. זה אנחנו רואים בשני וחמישי כשאנחנו רואים את התחנון. ביום שלישי, אנחנו נמצאים פה ביום שלישי ואנחנו קוראים את המזמור של יום שלישי. והנה, כן, דוד המלך אומר, קומה אלוהים שפטה הארץ כי אתה תנחל בכל הגויים. תעורר את מידת המשפט שלך, קומה. מה פתאום קומה? מה, הקדוש ברוך הוא לא יודע מה הוא עושה? אנחנו צריכים לעורר את מידת המשפט שלו? כן, זה בדיוק העניין, זה השיח בין הצדיקים לבין הקדוש ברוך הוא. הם מבקשים, הקדוש ברוך הוא רוצה שהם יציעו לו איזה מידה להשתמש בכל שלב. הספרי, אני ראיתי שחן שאולוב בהרצאה האחרונה שלו, בא ואומר, כן, הרב דניאל עשור, כן, אני מצטט אותו, כן? הוא אומר, הרב דניאל עשור, כן, מה שהיה זוכה, אבל לא משנה, בכל אופן, אני הנוצרי, כך הוא קורא לי, השם יסלח לו ורחם עליו, על השטויות שהוא עושה, ועל החילול השם שהוא עושה. בכל אופן, הוא כותב, הוא אומר שלמעשה, כביכול, אנחנו יכולים להטיש את הכוחו של האינסוף. אנחנו מדברים על, כאילו שאנחנו, ואנחנו כאילו בעצמותו, את עצמותו אנחנו מטישים, או את עצמותו אנחנו מעצימים. שקר, לא על זה דיברנו, מפורש אמרנו שזה לא כך, מפורש דיברנו על זה שבעצמותו אין לנו שום השגה, אין לו שם, אין תפיסה אפילו לא באחדותו, שהיא אחדות נשגבה מבינת אנוש, ולא כאחד המספרים. אלא מה? שפשוט מידת הניצחון של חן שאולוב, אחרי שהוא מתבייש כשאין לו מה לענות, אין לו מענה לשון, אז הוא מנסה להפליל ולומר משהו שלא אמרנו. כדי להיראות צודק. אבל כל פנים, רק כדי לסתור את דבריו, אני יכול לומר, לא לסתור את דבריו, זאת לא המטרה, המטרה היא שאנשים לא ילכו ולא ינהו אחרי ההבל וראות הרוח שלו, אז הספרי בדברים שניותת, סותר אותו. הוא כותב מפורש, צור ילדתך תשי, כל זמן שאני מבקש להטיב לכם, אתם מתישים כוח של מעלה. מה זאת אומרת? אתנה הקדוש ברוך הוא עם בריאת העולם, לא עצמותו. כשהוא ברא את העולם, הוא אתנה איזה בקש הזה, בצינור הזה שהוא מעביר שפע, מתי הוא יעביר שפע לעולמות? מתי שאנחנו נעשה רצונו? אז כל זמן שאני מבקש להטיב לכם, להוריד לכם שפע, אתם מתישים כוח של מעלה. עמדתם על הים ואמרתם זה לי וענווהו.
כמו שכתוב בספר שמות, בפרק תדווה פסוק ב', ואז ישיר. אז אמרתם, זה אלי ואנווהו, ביקשתי להטיב לכם. ואז חזרתם ואמרתם, ניתנה ראש ונשוב המצרימה. אז התשתם את כוחי כביכול מלהשפיע עליכם טובה. אוקיי, עמדתם לפניי בהר סיני ואמרתם בספר שמות, פרק כף ד', פסוק ד', כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע, ביקשתי להטיב לכם, ואז חזרתם בכם ואמרתם, לעגל אלה אלוהיך ישראל, כמו שמופיע בספר שמות, פרק למד ב', פסוק ד'. אז אוי, כל זמן שאני מבקש להטיב לכם, אתם מתישים כוח של מעלה. אני אמרתי את זה? אתה סותר את הספרי. את ספרי דברים שניותת. נא, פתח, תתחיל לעיין, תתחיל ללמוד תורה. זה מאוד יועיל לך. שאוכל להבין את המערכת היחסים בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, הכוונה היא שאנחנו, או הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נהיה בנים למקום, בנים אתם להשם אלוקיכם, כן? ולמעשה, עם זו יצרתי לי תהילתי לספר יצירה מיוחדת, היצירה האלוקית הזאת של עם ישראל, רוצה שאנחנו נהיה נקודת החיבור בין הברואים לבורא, ושאנחנו נציע לו באיזה מידות להשתמש, כמו שעושה דניאל, כמו שאתה קורא מן הסתם בשני וחמישי, או שיש לך סידור אחר, אין לי מושג. עוד במדבר, דף, בפרק י' זין, פרק י' ד' פסוק י' זין, משה אומר לקדוש ברוך הוא בחטא המרגלים, ואתה הגדלת כוח השם כאשר דיברת, וכי הוא מגדיל את עצמותו של האינסוף, אולי אתה רוצה לצאת גם כנגד משה רבנו? לא, אלא מה? הוא מדבר על מה? שים לב לפסוק, ואתה הגדלת כוח אדוני כאשר דיברת, למור, השם ערך אפיים ורב חסד ואמת נושא עוון לפשע וחטא ונקץ. זאת אומרת, אתה אמרת לי שכאשר אני כועס מידת הגבורה, מידת הדין שולטת, תגיד לפניי 13 מידות הרחמים ואני אסלח, תציע לי באיזה מידות להשתמש, וכביכול היה לך לעוזרני, אומר המדרש, מדרש שיר השירים, אומר המדרש, שמה? היה לך לעוזרני, מדרש שיר השירים, אחותי רעייתי ואתי תמתי, לא אני גדול מכנסת ישראל, לא כנסת ישראל גדולה ממני, אלא בשותפות אנחנו מנהלים את הבריאה, אנחנו מציעים לקדוש ברוך הוא באיזה מידה להשתמש, הוא שומע את התפילות ומעצים ונותן שפע לפי מידותיו האלה ואחרות, לפי ההצעה שאנחנו הצענו, כי כך רוצה הקדוש ברוך הוא שיהיה קשר בין ברואים לבורא. לא מדובר על עצמותו, מדובר על איזה מידה, איזה שפע להוריד לנו, מה נבקש ממנו כדי שהוא יוריד לנו, איזה פעולות הוא יבצע בעולם. מדובר על פעולותיו ולא על עצמותו. טוב. בוא נדבר על המקורות של ספר הזוהר. אז קודם כל, בספר הזוהר מכיל מדרשים על התורה. מכיל את הראי המאמנה, מכיל תיקוני זוהר, מכיל את הידרא רבה, הידרא זוטה, ספרא דצניעותא. למעשה, ספר משולבים בו מיותר מאוחר הראי המאמנה ותיקוני זוהר. אבל למעשה, ספר הזוהר נכתב על ידי רבי אבא, שהיה מזכירו של רבי שמעון בר יוחאי. תלמידיו היו 10, כפי שאמרתי, ויחד עמו, ובזמן שתורת הסוד הייתה צריכה להיות מוסתרת וגנוזה מההמונים, כן? כפי שאמרתי, למה? מכיוון שכדי שהיא תפעל, כדי להסתיר במידת הדין. ואז באמת באמת במידת הדין זה היו 10 הרוגי מלכות. אבל כדי להסתיר מידת הדין, כדי לגלגל את הגאולה, בהי ספרו, יפקוד מגאותה ברחמים שאותי אחיזה, גם, אבל יותר מזה, גם דברים שבעל פה אתה רשאי לכתוב אותם, לכותבם, ולמעשה תורת הנגלה כן כתבו כדי שלא תשכח, אבל בספר הזוהר החמירו יותר, שגם אם כתבו כדי שלא תשכח, לא, הם לא צריכים לפרסם את זה לציבור, שזה יישאר במסתרים, עד עת מועד, כי כל הכוונה של ספר הזוהר היא קשורה, כרוכה בגאולה ובדור האחרון, בדורות האחרונים. לכן קודם כל הם השתדלו שלמרות האילוץ של עבירה לשמה, של לכתוב את סודות התורה, או לכתוב, כדי שלא ישכחו, כדי לא תשכח מפי זרעו, זה רבי שמעון בר יוחאי, ראשי תיבות יוחאי, אז על כל פנים, מכיוון שיש עניין לא לכתוב, ויש עניין להסתיר את סודות התורה מההמונים, מכיוון ש
זה ראוי היה ליחידים בודדים בדורם, לכן ספר הזוהר עבר במסתרים, לא היה ספר הזוהר עדיין כספר הזוהר, הוא לא נקרא ככה, אבל הוא עבר חלקים, בחלקים שונים שנשארו בקרב המקובלים, וחלקים אחרים נגנזו. החלקים שנשארו בידי המקובלים היו מדרש הירושלמי ומדרש רשב"י. השם ספר הזוהר נתנו רק אחר כך במאה ה-13, ולכן אנשים שואלים, רגע, אז לא היה ספר הזוהר לפני כן. הוא היה, היו כתבים מתוכו, מדרש רשב"י ומדרש ירושלמי, אלא מה? שהחלקים האחרים נגנזו, ומה שנשאר נשאר. והידע עבר עדיין בעל פה בקרב היחידים הבודדים. רק במאה ה-13, כן, הופץ ספר הזוהר, וחלקים ממנו התגלו בכל פעם. שואל חן שאולו, ואיך יכול להיות שפתאום איזה מלך חפר שם ומצא את הזוהר, ואחר כך, וזה כותב רבי אברהם אזולאי, והחידה כותב משהו אחר לגמרי, הוא כותב שזה היו כל מיני דפים שהיו מגוללים בשוק, ויש עוד גרסה אחרת שהרמב"ן שלח את זה לבן שלו, וזה הגיע לרבי משה דליון, וזה לא הגיע לבן שלו. כל החלקים השונים של ספר הזוהר התגלו בחלקים. ספר הזוהר זאת יצירה ענקית, ונכון, הכל אמת, הכל אמת. מה שכתב רבי אברהם אזולאי, זה החלק שהתגלה, ומה שכתב החידה זה עוד חלק, ומה ששלח הרמב"ן זה עוד חלק, ולמעשה חלקים ממנו התגלו בכל פעם, כיוון שהם היו, הם נגנזו. אז רק במאה ה-13, רק אז הופץ הספר, כן, אבל חלקים ממנו התגלו בכל פעם בצורות שונות, אם על ידי מלך שחפר ומצא, ועם גיליונות שהשתמשו בהם בשוק ונשלחו לקהילה באירופה, אם על ידי הרמב"ן, או, כן, או אחרים שנשלחו, כן, הרמב"ן שלח את זה לבן שלו, רבי משה דליאון פרסם אותו ונתן לו תהודה גדולה, אולם לא הוא כתב את תוכן הספר, אלא העתיק דפים כשיטת הדפוס דאז, זה מה שהיה, כך היה, כך הם מפיצים דברים, כך היה הדפוס אז, וכפי שנשבע בעצמו, בשבועה חמורה לרבי יצחק דמין אקו, שנסע לחקור ופגש אותו, כן, ושאל אותו אישית, וכך ענה לו רבי משה דליאון, כי הוא רק מעתיק ומפיץ מן הכתב העתיק שהחזיק באמתחתו. תנותיו של רבי יהודה ממודינה, כן, שחיבר את ספרו ארי נועם, ושם הוא תקף את ספר הזוהר, כן, ואת חוכמת הקבלה בכלל. זה שהוא תקף את חוכמת הקבלה בכלל, כבר ענינו על זה, כבר יש את ספר היצירה, וספר היכלות, וספר הבאיר, וכל, של רבי נחוניה בן הקנה, מורה ורבו של רבי עקיבא, כשלא היה בכלל אפשר, ואפילו הרב סעדיה גאון בעצמו, כפי שאמרנו, כתב שהוא ספר היצירה, אז אי אפשר, אבל הוא כתב, ארי נועם, כן, גם נגד חוכמת הקבלה בכלל. ספרו קיבל ביקורות מאוד חותכות, וחכמים שונים הפריחו מכבר את כל טענותיו אחת לאחת, ואף פרסמו ספרים שעסקו בכך, כמו מגן וצינה לרבי אייזיק חבר, שבעצם סתר את טענותיו של ארי נועם, של רבי יהודה ממודינה. גם ספר הקדמות, הקדמות הזוהר להרד"ל, גם כן, שהוא כתב תשובות לכל השאלות נגד, מי שכתב נגד ספר הזוהר, וספר זוהר הרקיע לאדמור מרודזין, שכתב תשובות לכל מי ששואל נגד ספר הזוהר, וכל גדולי המקובלים כמו הרמח"ל, האריז"ל, הגאון מווילנה, כולם טענו שהטענות נגד ספר הזוהר נבעו מחוסר הבנה בסיסי. כן? גם בואו צריך להוסיף לשם, לכל הרשימה הזאת של הרמח"ל, האריז"ל, הגאון מווילנה, את רבי ישראל בעל שם טוב, את רבי נחמן ברסלב, את האור החיים הקדוש, את רבי נתן, את בעל התניא, חסידים ליטאים וספרדים, כולם הסכימו שתוכן ספר הזוהר אמת וקדוש, אמת ויציב. ולא, אם לא די בזה, כולם יחסו אותו לרבי שמעון בר יוחאי. אילו היה רבי משה דליאון כותב בעצמו את תוכן הדברים, הוא היה נזהר לא לכתוב שיח בין רשב"י לאמוראים, דבר שיגרום ספק בין הימנותו. לפיכך הוא לא ניתן לטעון שרבי משה דליאון תלה את דבריו באילן גבוה, כפי שטוענים הדרדאים,
הוא תלה את עצמו, הוא תלה את דבריו בדברי רבי שמעון בר יוחאי, בתכנים שהם אמת לאמיתה לפי כל דברי המקובלים, ובסיפורים שאינם מסתדרים לפי התאריכים הכרונולוגיים. למה לא לעשות כזה דבר? הוא היה צריך פשוט לייפות את הדברים בצורה כזאת שיאמנו דבריו לחלוטין, אם הוא באמת בא לרמות, אם באמת היה פה תרמית. ולכן הטענה של רבי יעקב עמדין, שרבי משה דליאון הוא כותב את התוכן, איננה נכונה. שיש דברים שהוא כתב, אינם נכונים. הדברים צריכים לעשות, ובאמת באמת כותב הבעל הסולם, שאם באמת רבי משה דליאון כתב את הדברים הללו, אני לא חוקר. הדברים הללו הם אמת. ניתן לראות שהם אמת מתוך מה שכבר קיבלנו. צריך לעשות הילולה לרבי משה דליאון. הוא גאון עולם. אם היו אומרים לי שזה משה רבנו כתב את זה, הייתי אומר, יותר מתאים שמשה רבנו כתב את זה. לכן הכתיבה כל כך טהורה ומקודשת וכל כך עמוקה ואמיתית ומותאמת לכל ספרי הקבלה שהיו בידינו, מימות התנאים ועד ספר, ועד עתה, כמו ספר ההיכלות לרבי ישמעאל כהן גדול. ספר הזוהר תואם אותו, את ספר היצירה, הרי יש שבע היכלות בכל עולם. כן, אנחנו יודעים את זה, בספר היצירה יש עשר ספירות, כן, זה מיוחס לאברהם אבינו ורבי עקיבא, שערך אותו ספר הבהיר לרבי נחוניה בן הקנה, מדרש רשב"י, כפי שאמרנו, שמיוחס לרבי שמעון בר יוחאי, והיה בקרב, גם לפני שהתגלה ספר הזוהר, הרבה לפני כן, זה ספר קדמון, ומדרש ירושלמי לרבי שמעון בר יוחאי. ויותר מזה, גם עימות דברי הגאונים שכתבו, כמו רב אי גאון, ורב שריר הגאון, ורב נטרונאי גאון, ורב חימאי גאון, ורב סעדיה גאון שכתב פירוש של ספר היצירה. ויותר מזה, גם מעשה בראשית ומעשה מרכבה, שכולם ידעו לסתור את הרמב״ם כשהוא כתב לפי סברתו, ואמר אפשר שכך ואפשר שלא כך, וכולם ידעו לומר, כל המקובלים בדורו של הרמב״ם, שעסקו בחוכמת הקבלה, למרות שהוא לא עסק ולמרות שהוא לא ידע, וכבר בדור הם עסקו בתורת הקבלה כפי שהם העידו בעצמם, והם קראו לזה תורת אמת, כמו הרשב"א והרמב"ן והרעבד והרוקח והריטב"א, כן, שהם בעצמם טענו שהם קיבלו דור אחר דור ממשה רבנו בסדר הדורות. גם צריך להבין דבר נוסף, כמו כן, ידוע שרבי משה דליאון, הוא לא שלט בלשון הקודש. הוא גם לא שלט בשפה הארמית. שפתו הייתה שפה מקומית בקסטיליה. וחשוב לציין כי תורת הקבלה הייתה ידועה בכתבים ומובאת זמן רב טרם הופעתו הפומבית של ספר הזוהר. כבר ידעו על חוכמת הקבלה. כך שבכלל לא ניתן לבוא ולומר, לא הייתה חוכמת הקבלה, או לא, מי שראינו עד עכשיו. ולמעשה, אנחנו צריכים להבין שהגאון מווילנה וגם הרמ"א כתבו בחריפות על דברי הרמב״ם ועל היחס שלו לתורת הסוד. הם כתבו, אבל לא ראו הפרדס, לא הרמב״ם ולא כל אותם החולקים. כלומר, במחלוקת בין הרמב״ם וסיעתו לבין המקובלים, נוקט הגאון מווילנה וגם הרמ"א, כן? כפי תפיסת המקובלים של היום, שהם שוללים את דעת הרמב״ם בעניין הזה. למדנו שתורת הנסתר, חוכמת האמת, תורת הסוד, תורת הקבלה, קדמה דורות רבים לגילוי ספר הזוהר. חוכמת הסוד נמסרה בצנעה רק לחכמי הסוד, והוסתרה מההמון. אם תורת הנגלה נכתבה כדי שלא תשכח בגלות, כן? לכן, הרי למעשה זו תורה שבעל פה, תורה שבעל פה לא אמורה להיכתב, אבל בגלל הצרות שעתידים עם ישראל לעבור, כתב רבי יהודה הנשיא וסיכם, הרי שחכמי הסוד נזהרו יותר, שאף שנכתבה לא להפיצה, בגלל האיסור של דברים שבעל פה אתה רשאי לכותבם, ובעיקר תורת הסוד שנכתבה ונלמדה בסתר ונכתבה בגלל האופי שלה, נכתבה כדי שלא תשכח והוסתרה מההמון. ביותר מתורת הנגלה, ובגלל אופייה ובגלל האיסור שכרוך בה יותר. גם הטוענים כמו, היו עוד אנשים שטענו כמו אליהו דל מדיגו, שטען שאין לייחס את הזוהר לרשב"י, על כל פנים הוא טען שספר הזוהר
כן? לא נכתב על ידי רבי משה דלאון, אלא נכתב בדורות שקדמו בהרבה לרבי משה דלאון. זאת אומרת שהוא מייחס את זה יותר לסיכום של תקופת הגאונים, כמו רב שריר הגאון, רבי גאון, ולמעשה הם שעד לתקופתם ידעו את הידע הזה בעל פה, כתבו והורידו אותו על הכתב, אבל הם ידעו את זה בעל פה. אז זה נכתב, כן, וגישת החתם סופר הייתה של רבי יעקב עמדין, הגרעין העיקרי נכתב בדורו של רבי שמעון בר יוחאי, אומר רבי יעקב עמדין. גם החתם סופר, הגרעין העיקרי נכתב בדורו של רבי שמעון בר יוחאי. אך נוספו לו תוספות בדורות מאוחרים יותר, אם כי התוכן האמיתי וקדוש. צריך לזכור שרבי יצחק דמין אקו היה תלמידו של הרמב"ן. ובשנת 1301 הוא יצא לחקור, זה היה 15 שנים לאחר שכבר ספר הזוהר התפרסם. ושבועתו של רבי משה, מה הייתה שבועתו? מה הוא אמר לו כשהוא פגש אותו? כה יעשה לי אלוקים וכה יוסיף, אם לא הספר הקדמון אשר חיבר רשב"י, אשר הוא היום בביתי במדינת אשביליה, שהוא אביליה, בבואך אליי אראך. הוא אומר לו, כה יעשה לי אלוקים וכה יוסיף. יש לי את הספר הקדמון שחיבר רבי שמעון בר יוחאי, אשר הוא היום בביתי במדינת אשביליה, והיא אביליה, בבואך אליי אני אראה לך. ולמעשה רבי יצחק דמין אקו המשיך לחקור. ואומנם הייתה איזושהי הכחשה של אשתו של רבי משה דלאון, שטענה שבעלה כתב את זה מראשו וכולי, אבל כל פנים, היה שם עוד גדול תורה אחד שאמר לרבי יעקב עמדין, רבי יצחק דמין אקו, דע והאמן, כי ספר הזוהר אשר חיבר רשב"י היה בידו של רבי משה. זה וממנו יעתיק וייתן לאשר טוב בעיניו. ויותר מזה, הייתה השאלה למה באמת אשתו אמרה את מה שהיא אמרה. אותו חכם נתן ראיה לדבריו. והוא עיד כי אכן היה לרבי משה דלאון עותק סוד של ספר הזוהר. ותלמידים נוספים טענו בפני רבי יצחק, תלמידיו של רבי משה דלאון, כן? שהיה לו עותק מקורי של ספר הזוהר. והם הסבירו למה אשתו, למה רעייתו של רבי משה דלאון התכחשה לזה. הם הסבירו כי גרסת רעייתו של רבי משה טענה כי בדה מליבו את הזוהר, כך שהיא חוששת לגלות את האמת, את האמת המרה. היא מכרה את העותק המקורי בעצמה של ספר הזוהר, כן? בסכום זניח, מכיוון שהיא לא הכירה בערכו, והיא נזקקה לסכום כסף פעוט. וכמובן, אחרי שהיא מכרה אותו, המשיך להתגלגל הלאה ונעלם. אבל כל פנים, התלמידים עצמם, ואותו רב בעצמו שפגש רבי יעקב, רבי יצחק דמין אקו, אמרו לו שאכן היה בידי רבי משה דלאון ספר שממנו הוא העתיק. לסיכום, קיימת היום הסכמה רחבה בקרב החוקרים, שאפילו החוקרים החיצוניים, ורובם ככולם, כמובן שיש בודדים, אבל רוב החוקרים, שלא ייתכן שאדם אחד, מופלא ככל שיהיה, יכתוב לבדו יצירה אדירה ועמוקה כמו ספר הזוהר, כך שגם ההשערה המודרנית במחקר מודה כי דרושה חבורת מקובלים בעלת שיעור קומה חריג ביותר לכתיבת חיבור כדוגמת הזוהר, כן, המותאמת בכל תכניה לכל התכנים הקדומים שבמסורת ישראל באופן מופלא ומדורי דורות עד משה רבנו. זאת אומרת, שגם החוקרים, ייתכן שיש איזה חוקרת אחת שאתה נתפס בחן שאולוב, כן, כמו שהוא נתפס ברשבש ולא הבין אותו בכלל, כן, אבל לא משנה. גם פס לקצוות ולכל מה שאפשר כדי להפליל את היהדות ולהפוך אותה לעובדת עבודה זרה ב-500 שנים האחרונות, ולשאת כנגד כל גדולי ישראל ולומר שהם עובדי הבעל ועובדי הזה, כי הוא רוצה להיות משיח. אני מכאן מבקש ממך, חן שאולוב, אם אתה שומע אותי, אם אתה המשיח, אל תגאל אותי.
עוד מה שרציתי לומר לך, שאני מעדיף להיות בגיהינום ובגיהיני גיהינום עם חכמי ישראל ולא איתך בגן עדן.